פורים שמח. אני כבר מרגיש ששבועיים בפורים בתחפושת הזאת שאני נמצא בה. לכן אני אנהג את מנהל ראש העיר וגם אני אוריד את הכובע. מכובדי ראש העיר, מר יצחק אוחיון, ממלא מקום ראש העיר, מר מוטי זפט, חברי המועצה, המנחה, ציבור נכבד. פסוק אחד, אולי דווקא בימים אלה, חזרתו של ראש הממשלה, הטריד אותי היום בערב. ויעשו ושונאיהם כרצונם. מה פירוש כרצונם? האם המגילה אומרת לנו שברצון חופשי אנחנו עושים מה שבא לנו לשונאינו? זה פירושה של מגילה, זה פירושו של פסוק, ויעשו ושונאיהם כרצונם. הטריד אותי הפסוק הזה. פשט אחד חשבתי שויעשו ושונאיהם כרצונם, כרצונם הולך על שונאיהם ולא על ויעשו. מה שרצו השונאים לעשות לנו, אנחנו עשינו להם. וזה נהפוך, ויעשו ושונאיהם כרצונם. הסבר שני שחשבתי ממש בדרכי לכאן, כי באמת הפסוק הזה הטריד אותי דווקא בימים אלה. דווקא בימים אלה שאנחנו מבררים את הרצון מה לעשות לשונאינו, ואי אפשר שרצון חופשי יפעל פה. מה אומר לנו הפסוק, ויעשו ושונאיהם כרצונם? חשבתי שבמגילה מתברר הרצון האמיתי, אם תרצו, הרצון היותר פנימי, שהוא בכלל החופשי, של עם ישראל. עם ישראל בתהליך המגילה נמצא כבר בשיבת ציון, נמצא כבר כאשר יש הצהרה לבנות את בית המקדש השני, ומרדכי יוצא לגולה כדי להשיב את אלה שלא שבו. הוא מצטרף לחיל פרס ושם קורה מה שקורה. הרצון הזה של לחזור לארץ ישראל, לבנות פה את בית המקדש, לבנות פה את הבית הלאומי, לבנות פה את שלטונה של מדינת ישראל, הרצון הזה הוא רצון להאיר את העולם בתרבות יהודית. זהו הרצון. ואז אומרת לנו המגילה, ויעשו ושונאיהם כרצונם, זה לא מכת החרב וההרג והאבדן שעשו ברצונם, אלא התרבות היהודית ניצחה. ורבים מעמי הארץ מתייהדים, כי נפל פחד היהודים עליהם. היהדות האירה את העולם. זה הרצון הפנימי של כולנו. אין לנו רק רצון למשהו ששייך רק לנו. יש לנו רצון אוניברסלי, להאיר את היהדות לכולם. ובעוד שני פסוקים, זה כתוב במגילה בלי משים. כאשר נגזרה גזרה ליהודים, כתוב והעיר שושן נבוכה. וכאשר התהפך המהפך, והעיר שושן צהלה ושמחה. מי זאת העיר שושן? לא כתוב והיהודים אשר בשושן נבוכו, והיהודים אשר בשושן צהלו ושמחו. והעיר שושן נבוכה, והעיר שושן צהלה ושמחה. כל תושבי העיר שושן היו נבוכים כאשר הייתה גזרתו של המן. הם היו מאוד נבוכים, והעיר שושן נבוכה. וכאשר התהפך המהפך, והעיר שושן צהלה ושמחה. להסביר לנו ששמחת פורים, משנכנס אדם מרבים בשמחה, חודש ראשון לשלושה חודשי גאולה, אדר, ניסן, אייר, לא זכינו בתקופתנו שלנו בתקופת הגאולה הזאת. משנכנס אדם, כבר מהכניסה, אנחנו מרגישים שהשמחה היא לא רק שמחה ליהודים. ליהודים הייתה אורה ושמחה, אבל זה שייך להאיר
לכל העולם כולו. שאני נמצא כאן בהיכל התרבות של פתח תקווה, שחוגגים תרבות יהודית של פורים שמח, ומכאן אפשר ללמוד כיצד חוגגים שמחה. משנכנס אדר מרבים בשמחה, ומשנכנס אב ממעטים בשמחה. נשים לב למילים, פירושו של דבר שכל השנה יש שמחה. משנכנס אדר מרבים באותה שמחה, משנכנס אב ממעטים באותה שמחה. מהי שמחת כל השנה כולה? כל השנה כולה זו שמחת התרבות היהודית. זו שמחה של חיים. זו שמחה שבתקופתנו במיוחד זכינו לחיים במדינת ישראל, בארץ ישראל, על פי שלטון ישראל. זוהי שמחת חיים שלנו. וכל העולם כולו, זה לא יאומן, כל המעצמות כולם מתעניינות מה קורה במדינה הזאת. כי הם מצפים שבאמת מהמדינה הזו תצא אורה ואור גדול לכל העמים כולם. מתוך היכל התרבות הזה נפתח את התרבות היהודית כאן בעיר ובכל הארץ ולכל העולם כולו. פורים שמח.